הכנס הראשון של החוג לקרימינולוגיה במכללה האקדמית עמק יזרעאל בחר להתמקד בנושא חשוב, בקשר בין המשטרה לקהילה, איך לובשי המדים הכחולים מתפקדים במדינה כמו ישראל, מרובת תרבויות ולאומים. מטרת הכנס הייתה לדון בשאלה החשובה של הקשר בין משטרה וקהילה, לעסוק בבעיות שמשקפות את הנושא הזה, בהקשר שהוא גם מאוד מיוחד לאזור הצפון, כולל יחסי משטרה עם העדה הערבית, עם האוכלוסייה הערבית והדפוסים המיוחדים שמאפיינים את האוכלוסייה הזאת. היחסים בין המשטרה לחברה הערבית הגיעו לשפל של ממש באירועי אוקטובר 2000. בעקבות הריגתם של 13 אזרחים ערבים, נוצר נתק כמעט מוחלט בין החברה הערבית ומנהיגיה לבין המשטרה המייצגת את המדינה ואת שלטון החוק בישראל. דוח ועדת אור שבדק את האירועים הצביע על התפיסה שרווחה במשטרה, שלפיה המיעוט הערבי הוא אויב, ומצד שני, המשטרה נתפסה בציבור הערבי, כזרוע של שלטון המפלה אותם. כשיש בעיית תשתיות ויש בעיית הזדמנויות תעסוקה ויש בעיית נגישות להשכלה גבוהה ויש בעיות של אישורים לבנייה וכולי וכולי, המדינה פתאום נעלמת. ומי פתאום מופיע בשם המדינה? זה בדרך כלל המשטרה. ומתי המשטרה מגיעה? כשיש תקלה במערכת. תקלה בין המדינה לבין האזרח הערבי. איך מייצרים אמון? אמון זה לא סוויץ' חשמל שאפשר להדליק אותו ולחבות אותו. צריך הרבה דברים לעשות בכדי לנסות לייצר את האמון, ולא הכל בידי המשטרה, אני אומר. כשיש ניידת מסיירת בשכונה, כל שכונה שהיא, התושבים מרגישים יותר פתוחים. היו זמנים שממש הרגישו שבאים רודפים מישהו או מבצעים איזשהו צו הריסה או משהו אחר. אנחנו לומדים ומשפרים תוך כדי תנועה, וזה חשוב מאוד לומר את זה, כיוון שבמשטרת עפולה אנחנו עושים כל הזמן שינויים, שינוי של תהליכים, ואנחנו יחד עם הציבור, עם הקהילה, עם עיריית עפולה בעיקר, ועם כל השותפים שלנו ברשויות, אנחנו מגיעים להישגים, הישגים משמעותיים. מפקד תחנת עפולה לקח חלק לאחרונה בקורס למפקדי תחנות, ובמסגרתו 14 מפקדי תחנות באזורים מעורבים נסעו לארצות הברית לסיור לימודי שנועד להציג בקרב מפקדי התחנות שיטות עבודה ומודלים של שיתוף קהילת המיעוט ובניית הידברות וקשר רציף עימה, המבוססים על יחסי אמון ואינטרסים משותפים. הכשרה זו הינה חלק ממיזם קשרי משטרה חברה ערבית, המשותף למשטרת ישראל ולעמותת יוזמות קרן אברהם, הפועל לשפר את השירות המשטרתי לאוכלוסייה הערבית ולשפר את יחסי האמון בין המשטרה ואזרחי ישראל הערבים.